אני באמת מתעסקת במגוון, ואני בדור 1.5, הרבה פעילה שם, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מציגים את העושות, מציגות את הזווית של דוברי הרוסית במאבק לנישואים אזרחיים, אנחנו מחברות אותו לדוברי הרוסית באג'נדה הפמיניסטית, אנחנו באות ומכניסות את האג'נדה, את הזווית של נשים דוברות רוסית. אנחנו לא פעילות ולא פעילים בדור 1.5 בנושא של שלום, ואני תכף, ואני אתייחס לזה, אבל אני קודם אתחיל באמת מכמה דברים שנאמרו פה והתייחסות, כלומר, אתן כותבות, אתן אומרות, צריך לדבר עם נשים ימניות. עכשיו, קודם כל, מה זה ימין ושמאל כשמדובר על הגירה, על עלייה? זה פשוט עולם ערכים אחר, דוברי רוסית לצורך העניין. כשעלינו לישראל למשל, הרבה יותר נשים דוברות רוסית התחתנו עם ערבים מאשר כל מצביעות מרץ ביחד וגם שמאלה מזה. בישראל מה שקרה זה שעליית שנות ה-90 השתלבה בישראליות בעיקר דרך הפריפריה הישראלית. ובטח רובכן מכירות את הדברים שכבר נכתבו על עלייה מזרחית, על הפריפריה הישראלית, שבעצם אני מכירה את זה מהזווית של יהודה שנהב כתב על זה, אבל גם אחרים שבעצם העולים מארצות ערב בעצם הוצאו עוד יותר כזה להרחיק את הערביות מהם, ודוברי הרוסית לא רק מהם, גם מכל המדינה הזאת, פשוט למדו שערבים הם לא בני אדם, סליחה שאני אומרת את זה, כי כל רוסייה שהתחתנה עם ערבי, אז זכתה לאלף פרצופים וכזה זעזוע וכזאת הדרה, וזה כאילו כל כך מזעזע, שפשוט הפסיקו, נשים ורוסיות הפסיקו להתחתן עם ערבים, ובמובן הזה זה באמת משהו, מה שקרה, הוא שתהליך מאוד שלילי עבור השמאלנות כאילו שהייתה בנו, כי היה בנו הרבה אלמנטים של שמאלנות בהשוואה לישראל, לעמדות של צברים, למרות שבאותו זמן שהתחתנו עם ערבים, גם מחקרים הראו שאותה אישה שמוכנה להתחתן עם ערבי, גם תגיד שצריך לסגור את המואזינים, ואסור לתת להם להשמיע את התפילות במרחב הציבורי, ומלא שאלות שלצורך העניין שואל המכון הישראלי לדמוקרטיה, כדי לקבוע כמה הקבוצה גזענית, דבר עושה גם הכי גזענים, אבל במובנים אחרים לא, אז זה אחרת פשוט. ובמובן הזה, מה שאנחנו יודעים לעשות בדור 1.5, כשאנחנו רוצים לעשות איזשהו לחבר, איזשהו מאבק של צברים לציבור של דבר רוסית, ואנחנו מאוד מצליחים בזה, כן? אנחנו לקחנו חבר'ה של לצורך העניין, מאבק באמת לנישואים אזרחיים לצורך העניין, והכשרנו אותם איך מדברים בערוץ 9, איך לא נכשלים, איך אני חושבת לפינה של שתעצבן ודווקא כאילו מדברים על הזווית של דובר רוסית כשמגיעים לשם. כי כשאתה מדבר בתוך הנושא שאתה פועל למענות, אתה מדבר מתוך הזווית של דובר רוסית כבר, אז אתה כאילו משיג את ההצלחה. גם נורית ושירי בתוך הטקסט שלכם, וגם כשדיברתם היום, דיברתם על כאילו הכישלון, משקיעים, לוקחים כבר אפילו הם מקצים משרה עליהם מזרחית, וזה נורא מתסכל, או גם מישהי כתבה פה בערות, ניסינו לעבוד עם נשים יפה ונכשלנו, אז באמת אני חושבת שהדרך היחידה מניסיון שלי לחבר מאבקים לקבוצות, לקבוצת הפרוסית, ולהצליח בגדול, כלומר שיבואו בהמונים, זה אם אתה ממש משנה את מה שאתה אומר, ומתחיל לדבר מתוך העמדות של דובר רוסית. לצורך העניין, ויש לדוברי רוסית מה להגיד על הנושא הזה. למשל באמת היחס האחר לנישואים, כי הדברים האלה מוסברים גם על ידי מחקרים, כלומר פגיעה בזכויות אזרח היא משהו שהתרגלנו אליו בברית המועצות וזה היה נורמלי, פגעו בזכויות אזרח, לצורך העניין אוקראיני שחי ברוסיה לא יכל ללמוד באוניברסיטה כמו שיכל רוסי, יהודי בטח לא יכל, ואנחנו יהודים, לפחות במידה מסוימת כל אלה שפה, אז אנחנו רגילים שפוגעים בזכויות האזרח שלנו,
וכל רפובליקה היה לה את הזכויות שלה, ואפשר היה לפגוע בזכויות אזרח של אחרים. קיצור, זה אחרת. עכשיו, כן קרה משהו מאוד עצוב בנושא הזה של באמת ספציפית נושא של שלום מכל המאבקים, כי באמת בגלל השילוב של הכניסה שלנו דרך הפריפריה, מה שאמרתי, ובגלל שבכלל ישראל לקחה את כל מה ששמאלני בנו ופחות או יותר הרגה אותו, וכל מה שפטריוטי וימני, ובגלל המיקום שלנו שאני לא אכנס אליו בהרצאה שלמה, ובגלל כל מיני שילוב נסיבות את כל הימני שבנו מאוד חזקה, ספציפית בנושא של שלום המצב לא קל לדבר את האג'נדה של דוברי רוסית, אבל זה אפשרי. עכשיו, כמובן שחשוב, בהקשר של דברים שאמרתם, כאילו לדבר עם נשים מהתנחלויות, היה פה דיון מעניין, האם לדבר עם נשים מהתנחלויות או לא, וגליה כתבה כאילו איך הן צריכות לבחור, אם כן, לעזוב את הפוזיציה הזאת של לחיות בהתנחלויות. אז ברור שיש המון נשים דוברות רוסית, ובהתנחלויות יש בכלל המון דוברי רוסית, שפשוט המדינה בנתה בשנות ה-90 שם הרבה, אז הגיעו לשם, בין השאר, וגם חיפשו אידיאולוגיה חינופית, מהמון סיבות, אבל בוודאי שיש שם המון נשים שאין להם אפשרות בכלל לבחור לעזוב, פשוט אין להם יכולת, אז זה לא רלוונטי אבל להגיד בכלל משפט כזה שצריכות לבחור, הן לא יכולות לבחור את הבחירה של לעזוב את ההתנחלויות, כי היום זה כלכלית, הן לא יכולות לעשות את זה, ובהקשר לזה באמת מאוד חשוב גם באמת בתנועות, נגיד, אז לקחת באמת דוברות רוסית, ולפנות להן מקום בהובלה, כי לצורך העניין הן ידעו לדבר את השיח, הן ידעו לדבר את ה... גם לא לטעות את הטעויות האלה שלא לוקחות בחשבון את הנרטיבים השונים של נשים דוברות רוסית, וגם אנחנו נדע למצוא גם את המקומות שכן, מה כן צריך לדבר. כלומר, לצורך העניין יש עכשיו עלייה חדשה, שהיא מאוד שונה מעלייה של 90, והיא הרבה יותר שמאלנית בעמדות שלה, ושם לחבר אותה למאבק הזה, וגם עלייה שלנו, יש שיח, תמיד היה שיח בברית המועצות של זכויות אדם, שהוא שיח מאוד מסוים, שצריך נורא לא לפעול בלשון, והוא שיח של דיסידנטים, של אנשים שהתנגדו לשלטון, צריך לחבר את השיח זכויות אדם, לא למשהו שישמע לדבר רוסית ציני, כי יש לנו מאוד נטייה לא להאמין בסיסמאות יפות, במילים יפות, אני גם באה מעולם של בריאות הנפש, אז גם מחקרים מראים שדוברי רוסית אפילו לא מאמינים, לצורך העניין סתם דוגמה של, קצת לא קשורה, אבל שאפשר לגדל ילדים ללא כוחנות, כאילו, או לחיות בעולם של שפיות הרבה פעמים, כל מיני דברים באמת רחבים. אבל גם בהקשר לזה, גם בעקרונות האלה של דמוקרטיה, הרבה פעמים קשה להאמין, וצריך לבחור את המילים הנכונות ואת השיח הנכון, את המושגים הנכונים, שידברו לציבור הזה, ובמובן הזה בוודאי שצריך לדבר, לתת מקום בהובלה, ואני מבינה כמה זה קשה לפנות מקום, אבל זו הדרך, אני מסכימה. וכן, כאילו מהזווית של דוברי רוסית, לצורך העניין, מישהו אצלנו כתב מאמר מדהים על זה שהערבים בישראל הם כמו יהודים באוקראינה. ודוברי רוסית יכולים לחשוף כאילו דווקא את ה... ימניות של החברה הישראלית במקומות שבהם התנועות הנוכחיות לא רואות כבר, זה עזרון עבורן, זה פשוט אחרת, ורק מתוך מקום שאתה מדבר, שאתה לא מצפה, כאילו יש שני סוגים, מה שאני רוצה, משפט באמת אחרון, יש שני סוגים של גיוס לתהליך שלום או לכל מאבק, אוקיי? דרך אחת היא לבוא ולהתחיל את הערכים שלי של נשים אשכנזיות, מעמד ביניים, צבריות, לדוברי רוסית, זו דרך ארוכה, שבאמת שם אומרים, אתה לא תביא הרבה, אבל אתה יכול להיקשר. ודרך אחרת, היא לדבר את הערכים של הציבור שאיתו אתה מדבר. ואפשר לעשות את זה בצורה אינטליגנטית, שלא נופלת לגזענות, שכן לא נותנת לגיטימציה לאותן נשים דוברות רוסית, לפעול לגזענות שלהן, אבל גם חושפת את המקומות העבריים של המאבק הנוכחי. זהו.